אתם התלמידים הכי בעייתיים שהיו לי. שקר מוחלט. ככה עושים פייק ניוז. זה מה שהשמאל רוצה שתחשבו. והפרקליטות. קצת לחשוב מחוץ לקופסה. אני יוצא, יש לי שידור. הם לא יודעים לשבת בשקט, וזה בדיוק מה שהופך אותם למורים הכי טובים. מחזור 3 יוצא לדרך. הרשמה החלה. חפשו בית הספר לתקשורת 14 בגוגל.